הנוכס דף קוף ה', אנחנו מתחילים בתחילת הפרק בעמוד הקודם, פרק 13, הרי עלי שרון. יביא אחד, אם הוא אומר עשרונות, יביא שניים. פירשתי, זאת אומרת הוא פירש כמה עשרונות הוא יביא ואני יודע מה פירשתי, הוא לא זוכר. יביא 60 עשרון. ומה נפשך, אם הוא נדר פחות מזה, לא אכפת לנו, הוא עושה תנאי ואומר, כמה שנדרתי יהיה לנדרי, וכל העודף ילך לנדבה. ואולי הוא נדר על 61, זה כבר לא. כיוון שאין מנחה יותר גדולה מ-60 עשרון. הרי עלי מנחה, הוא לא אמר עשרון, אלא אמר הרי עלי מנחה, יביא איזו שירצה מתוך חמשת המנחות שכתובות בפרשת ויקרו, או מנחה סולת, או מנחת מחוות, או מנחת מרחשת, או אחד משתי סוגי המנחות של מאפי תנור, היינו אוכלות או רקיקין. רב יהודה אומר, יביא מנחת הסולת, שהיא מיוחדת שבמנחות, והגמרא תבאר מה היא מיוחדת. מנחה, הוא אמר הרי עליי מנחה, או שהוא אמר מינה מנחה, יביא אחת מנחות, יביא אחת, מנחה אחת. אבל אם הוא אמר לשון רבים, הרי עליי מנחות, או מין מנחות, יביא שתיים. פירשתי, ואיני יודע איזה מהן פירשתי, יביא חמישתן, את כל חמשת המנחות. פירשתי מנחה של עשרונים. פה זה לא בדיוק כמו המקרה למעלה, שהוא פירש עשרונים. אבל הוא לא אמר מנחה, פה אמר מנחה של עשרונים. ואני יודע כמה פירשתי, יביא 60 עשרות. רבנן סוברים כמו למעלה, הוא מביא את המנחה הכי גדולה שיש, והוא עושה תנאי. כמה מתוכה שנדרתי יהיה לנדרי, וכל השאר העודף יהיה לנדבה, והגמרא תפרט איך מתנהגים עם זה. רבי אומר שזה לא מספיק לו, אלא מה צריך לעשות? יביא מנחות של עשרונות מ-1 ועד 60. צריך להביא 60 מנחות, מנחה אחת של עשרון אחד, שנייה של שני עשרונים, וכן הלאה עד מנחה של 60 עשרון. למה? כי רבי סובר שזה נקבע בכלי, כיוון שהוא אמר מנחה, אז הוא קבע אותה בכלי אחד. אז אם הוא אמר מנחה של 30, הוא לא יכול, כשהוא יגיד מנחה של 60, הוא לא יצא ידי חובה, כי זה לא מנחה של 30. הכלי קובע דווקא את הכמות שהוא אמר, לכן יביא את כל הכמויות שיש מ-1 עד 60. מתחילה הגמרא לדון על תחילת המשנה, הרי עלי עשרון יביא אחד, זאת אומרת הגמרא פשיטה, עשרונות יביא שתיים מצטריך עלי. שואלת הגמרא, הונה מפשיטה. הונה הגמרא, מיעוט, סליחה, עונה מפשיטה, מיעוט עשרונות שתיים, עונה הגמרא, פירשתי הצטריך עליה. ככה גרסה בגיליון בצד. שעיקר החידוש, בפירשתי, ואני יודע מה פירשתי, שיביא 60 עשרון. מתחילה הגמרא לדון בזה. מה באמת הכוונה? פירשתי ואני יודע מה פירשתי, יביא 60 עשרון. מה נתנה? מי זה התנה שאומר שאפשר להביא מנחה אחת, בכלי של 60 עשרונים, ואז הוא יצא ידי חובת הספק, כשהוא לא זוכר כמה הוא נדב. אומר חזקי, דלוק רבי של סוף המשנה, די רבי, האמר יביא מנחות של עשרונות, מ-1 ועד 60, לפי דעתו שרבי צריכים להביא 60 מנחות, ורבי יוחנן אמר, אפילו תימר רבי, ואומר פירשתי עשרונות, אבל לא קבעתים בכלי, כיוון שהוא לא אמר מנחה, אז הוא לא קבע אותם בכלי אחד. אז לכן לפי רבי כשכתוב כאן, מביא, יביא 60 עשרון, לא הכוונה מנחה אחת של 60 עשרון. אלא מה הוא מביא? דמיתא שיטין עשרונות בשיטין מני. יביא 60 כלים שבכל כלי עשרון אחד, ואז הוא אומר, אם נדרתי אחד, אז הנה, שתיים, שלוש, אבל הוא לא נדר אותם כמנחה אחת. לכן זה מספיק.
הרי עליי מנחה יביא איזהו שירצה. לעומת זה רב יהודה אומר יביא את מנחת הסולת. תנה, למה דווקא מנחת הסולת? הואיל הוא פתח בו הכתוב תחילה. אז לכן סתם מנחה זה מנחת סולת. שם בפרשת ויקרא, המנחה הראשונה שכתובה שם זה מנחת סולת. שואת אמרה על המעטה, האומר הרי עליי עולה. גם כן תגיד שיביא בן בקר הואיל ופתח בו הכתוב תחילה. ואם הוא אמר מן הצון, אז גם כן תגיד שיביא כבש ולא עז, הואיל הוא פתח בו הכתוב תחילה. מן העוף, יביא תורים ולא בני יונה, הואיל הוא פתח בו הכתוב תחילה. וזה הרי לא נכון, העלה מתנן במשנה לקמון, הרי עליי עולה, יביא כבש. אבל לא זו בן עזר יאמר, תור או בן יונה. הגמרא שמבארת בדיוק מה הדיון ביניהם, הגמרא אומרת שאין מחלוקת ביניהם. אבל בכל אופן רואים שמביאים את הדבר הכי זול. ולא פליג רב יהודה שם לומר שהוא חייב להביא את הראשון שכתוב בפסוק. אלא מה מיוחדת שבמנחות? דלייטלי שם לוואי. שאר המנחות יש להם שם לוואי. מנחת מחבת, מנחת מרחשת. מאפה תנור כזה או כזה. אבל סתם מנחה זה מנחת סולת. שאין עליה הגדרה איך אנחנו אופים או מתגנים אותה. שאתה מראה, אבל התנה לא אומר את זה. בברייתא, מה קראנו עכשיו? הואיל הוא פתח בה כתוב תחילה כמה. עונה הגמרא, אחי כמה. איזו היא מנחה מיוחדת שבמנחות, דלית לי שם לוואי. מי זאת המנחה הזאת? זו שפתח בה כתוב תחילה. שאתה מראה, פשיטה. מה, אנחנו לא יודעים לבד שמנחת הסולת כמה, שהיא המנחה הראשונה של הפסוק? אומרת הגמרא, סימונה באלמה. התנה נותן לך סימן שלא תשכח. מחר אתה תלך ולא תזכור בדיוק איזה סתם מנחה רב יהודה אמר שהיא המנחה. אז נותן לך לזיכרון המנחה הראשונה. זה הסימן שלך. מנחה, או שהוא אמר מן המנחה, מביא אחת. אמר מנחות, או שהוא אמר מן מנחות, יביא שתיים. בואי רב פופה, מה הדין אם הוא אמר מיני מנחה? מצד אחד הוא אמר מיני, מצד שני הוא אמר מנחה. מהו? כיוון דאמר מיני, תארתי כמה, ומה עם מנחה? דכול המנחות נמי מנחה מקריין. לכל המנחות גם כן אפשר לקרוא להם בלשון יחיד דכתיב, וזאת תורת המנחה. אז אם כן הוא התכוון לשניים. או דילמה, כיוון דאמר מנחה, אחד המנחה כמה. ומה עם מיני מנחה? למה הוא אמר לשון מיני? אחי כמה, ממיני מנחה, מתוך כל המינים, אחד המנחה עליי. אז כך מסתפק רב פופה. תושמה, קראנו במשנה, מנחה, או שהוא אמר מין מנחה, יביא אחת. מה אתה מדייק? האם הוא אמר מיני מנחה, שתיים? אי מסייף. מנחות, או שהוא אמר מין מנחות, יביא שתיים. המיני מנחה, יישאר להביא רק אחד. אלא מהור עולי כלמה שמאמינו. המשנה לא התכוונה לחדד לך את הדיוק הזה. תושמה. כתוב בברייתא, מין מנחות עליי יביא שתי מנחות. ושתיהם יהיו ממין אחד. בוא נדייק. אם הוא לא אמר מין מנחות, אלא הוא אמר מיני מנחה, יביא חדה. עונה גמרא לא דיל מהמיני מנחה, מביא שתי מנחות משני מינים, כי כיוון שהוא אמר שני מינים. אומרת הגמרא, לא, אתה לא יכול להגיד את זה, והוא לא תעני אחי. כתוב שם בהמשך הברייתא. מין מנחות עליי, מביא שתי מנחות, ממין אחד. מיני מנחות עליי, מביא שתי מנחות משני מינים. משמע דווקא בגלל שהוא אמר מיני מנחות. אם הוא אמר מיני מנחה, משמע שהוא מביא חדה. אומרת הגמרא, דיל מהומן רב שמעוני. ואמר מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא. הדיוק הזה זה רק לדעתו של רב שמעון. רב שמעון, סתם אנחנו סוברים שמה זה מנחת מאפה תנור? או 10 חלות או 10 רקיקים. אי אפשר להביא חצי חצי. אבל רב שמעון אומר שאפשר להביא. אפשר להביא גם, שזאת אומרת מנחה כזאת שמורכבת מחלקה מחלות, חלקה מרקיקים, לא משנה המספר. או מחצה מחצה, או 1 על 9, או 2 על 8. אז זה התנה בא לדייק. ומה עם מיני מנחה? מנחה דהית בתרי מיני. אז הוא יביא חדה.
אבל רבנן דאמרי, מחצה החלות ומחצה רקיקין לא יביא. אז כשהוא יגיד מיני מנחה, בהחלט יכול להיות שהוא מביא שתי מנחות משני מינים. אמרנו במשנה פירשתי, ואני יודע מה פירשתי, אביך משתה. מן תנה, אמר רבי ירמיה דלא כרב שמעון. דאי רב שמעון, כיוון דאמר שאפשר להביא גם מנחת מחצה חלות ומחצה רקיקין, מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא. וצריך לדעת שזה לאו דווקא חצי חצי. הוא צריך להביא 10 לחמים. חלק מהם יכולים להיות חלות, חלק רקיקין. וזה שלך הרבה אפשרויות. יש לך למעשה בפועל 11 אפשרויות, כפי שכבר נראה. אז הנה מסבר לה כרב יהודה דאמר כל המנחות באות 10, וכל שכנים הוא סובר כמו רב מאיר שצריכים 12. היא כנסיפוקה ב-14 מנחות. אולי הוא יתכוון מנחת סולת, אולי מנחת מחוות, אולי מרחשת. זה 3 המנחות. חוץ מזה, תחת הכותרת של מאפה תנור, יש לך 11 אפשרויות. אולי הוא יתכוון כולה חלות. אולי הוא יתכוון כולה רקיקים. אז מה עושים? הוא מביא 10 חלות. אז בעצם הוא צריך להביא ככה. או הכל חלות, או הכל רקיקים, או חלה אחת ו9 רקיקים, או 2 חלות ו8 רקיקים, או 3 חלות ו7 רקיקים, וכן הלאה. 11 אפשרויות. אז אם כתוב במשנה 5, זה דלא כרב שמעון. אביי אמר, אפילו תימר רב שמעון, אתה כן יכול להעמיד את המשנה שאמרה שיביא 5 תן ולא 14 מנחות, גם כן עליבא דרב שמעון. שמינא ליה לרב שמעון דאמר מאי תהיו מתנה. רב שמעון סובר שהוא יכול להביא ולעשות תנאי. כך גם פה. הוא יביא 5 מנחות. מנחת סולת, מנחת מחוות, מנחת מרחשת. ומנחת מאפה תנור, הוא יביא 10 רקיקים ו10 חלות, והוא יעשה תנאי. הוא יגיד, אם אמרתי רקיקים, אז זה הרקיקים לנדרי, והחלות לנדבה, ואם להפך, להפך. ואם אמרתי חלה אחת ו9 רקיקים, הם יהיו לנדרי, ושאר לנדבה, כך הוא יעשה תנאי עם אותם 2 מנחות, ולא צריך להביא 14 מנחות. מה הראיה לזה? דתניא רב שמעון אומר, רב שמעון שם עוסק באדם שהוא ספק נזיר, ספק בכלל נזיר טמא, ספק נזיר טהור, ספק מצורע מוחלט, ספק טהור, איך נתיר אותו לאכול בקודשים? אז רב שמעון אומר, למחרת מביא אשמו ולוגו עמו, ואומר, אם מצורע הוא, זהו אשמו וזהו לוגו, ואם לאו, הקורבן הזה, אשם זה לא יהיה אשם, אלא יהיה שלמי נדבה. ואותו אשם, טעון שחיטה בצפון כמו חומרה של אשם, ומתן בהונות כמו חומרה של אשם, ושמיכה ומסכים ותנופת חזה ושוק, כמו חומרה של שלמים. ונאכל לזכרי כהונה ליום ולילה, בגלל ספק אשם. נקודה. אז רואים לרב שמעון שעושים תנאי. מוסיפה כאן הגמרא, מובא בהערה בצד שזה תוספת שרבנן סברוי. ואף על גב דוקומה פריקמה בשחית הסקוטשי. שלמדנו את זה בשחית הסקוטשי. אז שם מה ביררנו ואמרנו? אימר דאמר רב שמעון מייטי ומתנה. מתי רב שמעון הקל להביא ולעשות תנאי לכתחילה? דווקא במקרה כזה שצריך לתיקון הגברה. שהבן אדם הזה אם לא יביא קורבן, אז הוא לא יהיה טהור. צריך לתקן אותו. אבל באלמה, דיעבד, אם לכתחילה לא, שמעון לא מאפשר לעשות כזה תנאי. אף על פי כן אצלנו כן נוכל לעשות את התנאי. למה? הנמי לגבי שלמים לקרובי מעט באכילתם. אבל הוא קודשים לבית הפסול, אתה לוקח אשם שהוא ספק שלמים. אתה מחמיר עליו חומרה, אתה גורם לו לבוא לידי פסול. אבל מנחות, אפילו לכתחילה. הרי מה ההבדל בין מנחת נדר לנדבה? שניהם עם אותו דין.
זה היה התירוץ של אביי. אמר לו רב פופה לאביי, ולרב שימו, דאמר מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא, יש כאן בעיה. איך אתה אומר שהוא יביא 10 חלות ו10 רקיקין ויעשה תנאי? הקומייתי עשרון אחד משני עשרונים, ולוג אחד משני לוגים. העשרון הזה שהוא מביא הוא קצת מהעשרון הזה וקצת מהעשרון הזה. יוצא פה שהוא מערב שתי מנחות ביחד. והוא האיש הזה, מה הוא נדר? הוא נדר להביא מנחה אחת? להביא לוג אחד? איך הוא יכול להביא מעורב? עונה הגמרא, שמין לן לילה רב שמעון דאמר, אם מביא עשרון אחד משני עשרונות ולוג אחד משני לוגים, יצא. ורשי מציין, לא יתפרש לן היכה. איפה רב שמעון אמר את זה? שואלת הגמרא עכשיו, הוא מקמץ, איך הקמץ? איך הוא עושה קומץ? הרי יש לו פה שתי מנחות. איך הוא יודע אם הוא יקמוץ על הנדר מהחלות ולנדבה מהרקיקים? איך הוא יעשה? אומרת הגמרא, דמתני ואמר, אי חלות לחודיו, ורקיקין לחודיו, אמרי. אז דקוקמיצנה מחלות להווה החלות. הקומץ שאני אקח מהחלות, הוא יהיה בשביל המנחה של החלות. דקוקמיץ נמר רקיקין להווה הרקיקין. אם מחצה רקיקין ומחצה חלות אמרה, אז דקמיץ נמר חלות, זה יהיה בשביל הנדר שלי, להווה המחצה חלות ומחצה רקיקין של הנדר. ודקוקמיץ נמר רקיקין להווה המחצה רקיקין ומחצה חלות של הנדבה. שואלת הגמרא, הרגע, והובוה מקמץ חד קומץ מחלות ומרקיקין. כשהוא נודר להביא מנחה חמש חלות וחמש רקיקין, הוא פוטט את כולם, מפורר אותם ועושה קמיצה אחת על שניהם, משניהם ביחד. ופה מה קורה? וקוקומץ מחלות הרקיקין ומרקיקין החלות. ענה הגמרא, שמין עלי לרב שמעון דאמר, כשהוא הביא מנחת חלות ורקיקין, והוא קמץ עם קמץ ועלו בידו, ועלה בידו מאחד על שניהם, יצא. שואלת הגמרא, בסדר, סידרת את הקומץ. עכשיו, מה עם השמן? והוא היא כמותר שמן. שמה הבעיה? דהי מחצה חלות ומחצה רקיקין. ואם זה מה שהוא נדר, אם זה מה שהוא אמר, אז מותר השמן, מה צריך לעשות? מותר השמן שהוא גמר למשוך את הרקיקין, מחזיר לבלילה של החלות. ואי כולו רקיקין אמר, אז מותר השמן נאכל הכהנים. אז מה יעשו כאן עם מותר השמן? אומרת הגמרא, כי רב שמעון בן יהודה לתניא, רב שמעון בן יהודה אמר משום רב שמעון, מושכן כמנקי, ומותר השמן לא הולך לתערובת לבלילה של החלות, אלא נאכל הכהנים. אז אם כן, אין נפקא מינה אם הכל רקיקין, או מחצה חלות ומחצה רקיקין. עד כאן דף קופי.